לא הספקנו להתאושש משפע הנחת ששאבנו בחודש מאי הטוב הזה, ויהודים כידוע טובים בלספוג ולהכיל צרות, אך מתקשים להתמודד עם הצלחות וניצחונות, וכבר מופיע בקצה האופק ענן שחור של יוזמת שלום אמריקנית חדשה. מתי? פרסמו אחרי רמדאן, וכבר, אני מצטט, מתדרכים את בעלי הברית באזור. סוף ציטוט. התדרוך הזה מעלה מחדש שאלה שאינני חדל מלשאול כאן שוב ושוב, ונתניהו איננו יודע, הוא אינו בעל ברית? ואם הוא יודע, האם שר בהר ביטחון יודע? והקבינט, היעלה על הדעת שבנט ושקט יודעים ואינם מגיבים על האתגר שעושי דברו של טראמפ, קושנר, גרינבלט ופרידמן מעמידים בפנינו? בתוך האויפוריה המוצדקת של ימי העברת השגרירות, דילגנו על הרמזים החבויים בין כפלי דבריהם. כעת הגיע הזמן לשים אליהם לב ולהיזהר. קושנר, האיש הכי מקורב לנשיא, בנאומו בשגרירות החדשה אמר על תוכנית השלום של טראמפ, ציטוט: זו לא תהיה דרך קלה, והיא תהיה מלווה ברגעים קשים והחלטות קשות. סוף ציטוט. אלה אינם דברים של מה בכך, ואם אכן דברים קשים מכילה היוזמה הנשיאותית, כיצד מכינה ישראל את עצמה לקדם אותה? או שמה ישראל זה איש אחד, ראש הממשלה, שהוא לבדו היודע והמחליט? עם ישראל זכאי לקבל את המידע החיוני הזה עכשיו. ניתוח כזה אין עושים בהרדמה. מדינתנו אינה שלטון יחיד. עוד יותר מפורטים היו דבריו של השגריר דיוויד פרידמן בריאיון לרשת NRP האמריקנית. אני מצטט: אנחנו נתמוך בשמחה בפתרון שתי המדינות, אבל רק אם יהיה מקובל על שני הצדדים. לא באנו ולא נבוא לכפות כאן דבר. גם בישראל יסכימו להקמת מדינה פלסטינית, אבל לא כזו שתאיים עליהם, על ירדן ומצרים. סוף ציטוט מדברי השגריר. שני חלקים לאמירה הזאת, אשר כפי שהולך והולך ומתברר שהשגריר הינו דמות חשובה בין המוציאים והמביאים בענייני האזור. מצד אחד, פרידמן מבטיח לנו לא באנו לכפות, ויש לנו כל הסיבות לתת אמון להבטחה הזאת, מפני שהידידות שהאדמיניסטרציה הזו מן הנשיא ומטה מגלה כלפינו נראית אמיתית לא פחות ממה שהזרות והניכור שהקרין ממשל אובמה להבדיל היו אמיתיים. מן הצד השני, ניכרת בדברי פרידמן העדפה ברורה לרעיון המדינה הפלסטינית, אבל בשני תנאים: שישראל תסכים לכך,
שהמדינה הזאת לא תהווה איום. ההתנסחות הזאת מאששת השערה שהעליתי כמה פעמים בשיחות קודמות, הידיים ידי טראמפ והכל כל נתניהו. כי מאחורי דבריו של השגריר האמריקני מציצה תוכניתו הישנה של נתניהו מדינה מינוס. כלומר, מינוס שכונות ערביות במזרח ירושלים, 4 שכונות ערביות שתהיינה בירת פלסטין, מינוס הגושים, אומרים שנתניהו דורש 10% משטח יוש, והאמריקאים מדברים על 5%, מינוס בסיסי צהל בבקעת הירדן, מינוס פיקוח ישראלי ביטחוני על שטחי המדינה הפלסטינית. בעצם הייתי צריך להגיד מינוס שכונות היהודיות במזרח ירושלים, כי 4 שכונות ערביות תהיינה הבירה. ואתה, ממה נפשכם? בין אם השערתי נכונה ותוכנית טראמפ היא לעמיתו של דבר תוכנית נתניהו, ובין אם לאו, הציבור חייב לדעת מה מבשלים מאחורי גבו, לדעת כדי שיוכל לנקוט עמדה עוד לפני פרסום התוכנית. והיה למשל, ובממשלה הזאת, ואולי אפילו גם בליכוד לבדו, אין רוב לתוכנית הזאת. חיוני הדבר שממשל טראמפ ידע על כך מראש, שהרי אם אכן אין בכוונתו לכפות את התוכנית עלינו, מה טעם לתת לחילוקי דעות בין ידידים פרסום צורם ללא צורך? אולם איך ידע ממשל טראמפ אם הרוב מסכים או לא מסכים, כל עוד אין יודע מה יש בתוכנית? איך תוכל דעת הקהל ובעיקר דעת הרוב לבוא לידי ביטוי? יהיו מי שיאמרו, מוטב שאנחנו נשתוק ונשאיר לערבים להיות הרעים אומרי הלאו. טקטיקה כזאת אולי היה לה מקום מול ממשל אמריקני עוין. אבל בצילו של ממשל ידידותי, אשר בחינות מתכוון לפעול רק על פי רצון שני הצדדים, מה טעם לשתיקה הזאת? היבט נוסף היא הסוגיה המרכזית, זו שתכריע בסופו של דבר, הבנייה ההתנחלותית היהודית בירושלים וביוש, אשר כל עוד חזון העיוועים של המדינה מינוס לא מת ונגבר, נדונה ותידון גם בעתיד להקפאה חלקית עם תוצאות קשות ומסוכנות. גם לעצם העניין, הרעיון של מדינה מינוס לא יחזיק מים. ברגע שהערבים יקבלו סטטוס של ריבונות, הם ינערו מעצמם מכוח הסמכות האינהרנטית של הריבונות את כל ההגבלות המלאכותיות שיושתו עליהם, וכל העולם יתמוך בהם. או אז גם הלכה לנו ליבת מולדתנו, וגם נסבול מהגיהינום של שכן רע חדש, ועיין ערך שלום הבלהות ששרר בגבול הירדני הישן לפני 1967, אשר עבר בלב ירושלים ובלב יהודה ושומרון. ולמתחכמים שסומכים על הערבים שהם יתרפדו לנו את התוכנית,
יאמר. מניין לכם שלא יימצא סדאת פלסטיני? ובמיוחד אחרי לכתו של מחמוד עבאס בזמן הנראה לעין. ואיזה עם נורמלי מצהיר על נכונות למסור את מולדתו ולו לצרכים טקטיים? האם אחרי 70 שנות ריבונות אנחנו עדיין משולים לדמות שגאלית המרחפת באוויר? ואשר לשוטים התמימים המשליחים את יהבם על הידידים במרכאות החדשים שלנו, סעודיה, מצרים, ירדן וכאלה, יצאו ויראו איך הללו מובילים את המתקפה האומית עלינו, וכיצד בכל יוזמותיהם ובעידותיהם הם דבקים בעניין הפלסטיני ומגנים את ישראל, אפילו שלא מרצון, כי זו הדינמיקה הפנים ערבית וזה רצון עמיהם, וכך יהיה גם לאחר שנתפרק מכל נכסינו. ומילת סיום על נתניהו. האיש נמצא עכשיו בשיא הפופולריות שלו, ובצדק, מפני שהישגיו הדיפלומטיים ובראש וראשונה מול איראן הם אכן בלתי רגילים. אולם לשלימות ארצנו נשקפת מכאן סכנה גדולה. בן ושמה ינסה ראש ממשלתנו לנצל את יוקרתו החדשה כדי ללכת בדרכו האפלה של שרון בערוב ימיו. כל זה טעון בירור גלוי, עברור ציבורי פומבי כבר עכשיו, וכפי שאומרת הידיעה, עד תום הרמדאן. להשתמע.